Speaker, the President of Ukraine. מסע הקסם של וולודימיר זלנסקי הגיע השבוע לשיא חדש. איש השנה של מגזין טיים, שהתחיל כגיבור אלמוני ועכשיו מוכר בכל בית, יצא לכבוש את היעד הקשה מכל, הבירה האמריקנית. וגם בוושינגטון, שמפולגת פוליטית יותר מתמיד, שעסוקה בענייני הפנימיים, שמתעלמת לרוב ממנהיגים זרים, גם כאן הקסם של זלנסקי פעל. American people, I'm with you every step of the way, and we will stay with you. זלנסקי כבש את וושינגטון. אחרי הכל, מי עוד יכול לגרום לסגנית הנשיא וליושבת ראש בית הנבחרים להניף דגל של מדינה זרה בלב ליבו של הקונגרס? אז איך הפך זלנסקי, קומיקאי יהודי בן 44 שמכהן פחות מארבע שנים בתפקיד פוליטי, לגיבור תרבות מערבי? כדי למצוא את התשובה, כדאי להסתכל בחיים של זלנסקי לפני שרץ לנשיאות. Здрасте. Василий Петрович Голобородько? Да. Доброе утро, господин президент. זלנסקי לקח עמו הרבה ממה שלמד כשחקן. בראש ובראשונה, להיכנס לתפקיד. I'm the president of Ukraine and I'm not iconic. I think the Ukraine is iconic. קודם כל המראה, מהרגע שפלש פוטין לארצו, עטה על עצמו זלנסקי מכנסי צבא וחולצה צמודה, וכך נשאר, בחזית, בחדר הפיקוד, בנאומים פומביים, ואפילו בבית הלבן. ניקו זברוי, מן הסקלדמו, בודמו זכישת נשו דרז'אבו, תומו שלו נשא זברוי, זה נשא פראבדה. הוא גם המנהיג ששולט כיום טוב מכולם במדיה החברתית. גם כשהאוקראינים מתחבים במקלט מההפצצות הרוסיות, הם יכולים להיות בקשר עם מנהיגם, אפילו ברגעים הקשים ביותר. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям, слава українцям. This is the price of freedom. והוא גם מפנים את נפלאות הזום. במקום המסתור שלו בקייב, זלנסקי הופיע בכל פורום אפשרי, אפילו מול הכנסת. עם ישראל, ראיתם כיצד טילים רוסיים פגעו בקייב, בבאבי יאר. זה לא רק המדיום, זה גם המסר. זלנסקי יודע לגרום לשומעיו להאמין שהמלחמה הרחוקה באוקראינה נוגעת להם. The American people in their righteous might will win through to absolute victory. The Ukrainian people will win too. Absolutely. הוא מדבר מעל ראשיהם של המנהיגים ונוגע ישירות בלב של האזרחים באירופה, באמריקה ובשאר העולם. In 2 days we will celebrate Christmas. Maybe candlelit. Not because it's more romantic, no. But because there will be no electricity. שיטת זלנסקי פועלת. בניגוד לגיאורגים או לארמנים, הוא הצליח לגרום למדינות העולם לאמץ את הקייס שלו, לראות במלחמה של אוקראינה מלחמה שהיא גם שלהם. ביידן, האיחוד האירופי והעולם כולו, חוץ מישראל כמובן, פתחו את הלב ואת הכיס. We're going to be providing Ukraine with Patriot missile battery and training your forces to be able to accurately use it. The European Union has agreed on a new 18 billion euro aid package for Ukraine. נכון, יש כמה מתנגדים, כאלה שחושבים שלא צריך לפזר כסף בלי סוף על אוקראינה. The House's top Republican, Kevin McCarthy, is warning that his incoming Republican majority will not write Ukraine a quote blank check. או כאלה שחושבים שכדאי להרגיע קצת את התמיכה. In Italy, it's unsurprisingly become a key issue in the election, which is happening in just over a week. Polls suggest a coalition led by the far right is likely to win, with some of its members now talking about dropping sanctions against Russia because of the cost of living crisis. אבל אלו הם המיעוט. הקומיקאי מקייב הצליח לאחד את העולם המערבי בצורה שלא נראתה כמותה מאז סוף המלחמה הקרה. והרבה מזה בזכות האישיות, הטישרט הצמוד והחיוך הכובש, שמאפשרים לו להיות קצת חצוף וקצת בוטה, והכל למען המטרה. What's going to happen after Patriots are installed? After that, we will send another signal to President Biden that we would like to get more Patriots.